זיכרון יעקב הכי טעים בארץ, על אף שכולם אוהבים לאכול. כולם באים, לא משנה אם דיאטה או לא דיאטה, באים לאכול. מה הסוד? ברכה מלמעלה. מה הסוד? ושירות טוב, כמובן. בוא תספר לנו קצת על השירות. הצוות שלך, איך אתה מרכיב אותו, איך אתה בנו אותו מבחינת... האמת שהצוות בנוי כבר. יש צוות של עכשיו קרוב ל7-8 עובדים במשרה מלאה, עוד כמה שבעצם מגבים. בסיס טוב של מנהל טוב. והוא בעצם כבר בנה סוג של צוות עובדים, שהם בעצם מתחלפים בינם לבין עצמם, אבל הבסיס נשאר, הנהלים נמצאים במקום, הכל עומד כמו שהוא. מבחינת הניקיון, השירות, החיוך ללקוח. אני מצפה ונותן. רוצה לדקדק את השירות באמת שיהיה הכי תושש, הכי מהיר. שהדברים יהיו טריים, שהכל יצא טרי, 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 וזה מאוד חשוב. וזה, ברוך השם, מביא גם תוצאות של... בגלל זה בעצם אנחנו מעסיקים המון עובדים. מה יש לכם בעמדה? חוץ מפלאפל. יש עמדת פלאפל, יש עמדת צביך, שזה בעצם אותו דבר, רק בעצם שמוציא את המנה עם ביצה וחצילים במקום פלאפל. חומוסייה, שזה עמדה מאוד יפה. ועמדה בעצם פתוחה, עם קערות הגשה, כל התוספות, חומוס חם במקום, טרי. צ'יפס. צ'יפס. אחד הדברים המדהימים של שיחה בעסק, שאני תמיד נהנה להיות שם, שאני רואה שם תמיד חבר'ה צעירים. אני רואה חבר'ה אחרי צבא, חבר'ה בגילאים אחרי צבא, יותר מתבגרים טיפה. אני רואה שיוב בין אנשים, בנים, בנות, מתזזים שם, הכל מתוקתק, הכל נקי, הכל מסודר. וחבר'ה מפה כמובן, שזה הכי חשוב, שיהיו חבר'ה משלנו, שאנחנו מפרנסים את האחים שלנו, את החבר'ה הטובים האלה פה, שזה המטרה. שאלה אחרונה, מה היית מאחל לעצמך בעוד שנה מהיום? מה שאני אאחל לך, אחי. הכי טוב שאפשר.